אז יש לנו כמה דברים לעשות. דבר אחד שיתפוס את מירב השיעור זה לסיים את החומר, שבעיקר חלקים מפרקים 4 ו-5 שאני צריך לעבור עליהם. צריך IE, יש עליהם שאלות בבחינה, שכבר מודפסת בקומה מינוס 1, ולכן אנחנו חייבים לעבור עליהם, אין פה שאלה אחרת. אז אני חושב שזה פיזיבל, אני לא חושב שזה, כאילו הרבה דברים לא נעשה מ-4 ו-5, אבל חלק מהדברים נעשה. אבל זה כן ידרוש איזה מין עבודה יותר ככה טק-טק-טק כזה, אז היום תראו אותי תכליתי כזה. ובסוף נעשה ממש שתי דקות נדבר על, יש עוד שאלה אחת של העבודה שקשורה לדברים שנדבר היום. אנחנו צריכים, תזכירו לי, לקבוע תאריך לעבודה, כי עלו שמועות שאולי תרצו דחייה של שעה, שעתיים. אז כל זה נעשה כאמור בחלק השני, ובחלק השלישי נדבר על האירוע הקרוי בחינה, וכל המשמעויות שלו, והאמוציות שהוא מייצר. בסדר? כל זה, היה לי העבודה והבחינה ברבע שעה האחרונות, ועד אז לומדים. יאללה. מה שאנחנו, מה שפרק 4 אמור לעשות, זה בעצם לעבור על מרכיבי תמהיל השיווק, ה-4 P's, בעולם הדיגיטלי, כאשר כמו שאמרתי, אנחנו לא נספיק לעסוק בכולם. אז בעיקר, בעיקר, בעיקר אני אדבר על הפרודקט, על מה הצבעתי, לא על הנכון, כן? זה פרודקט. על כל מרכיביו. ואז אני אדלג לדבר קצת על העניין של הפרסום הדיגיטל. לא, זה נושא מאוד חשוב ומאוד מרכזי, אבל כאילו דשנו בו כבר בכל כך הרבה הרצאות של, גם שלכם וגם של אורחים ופרוגרמטי ותוכן וזה וזה וזה, שאני רק אעבור לשם ככה לוודא שאנחנו סגורים על כמה מושגים, שאני לא יכול לשחרר אתכם מהקורס בלי שאתם אומרים לי שאתם יודעים על מה מדובר. אבל בהנחה, אני חושב שחיסינו את זה מכל עבר, אז לכן אני לא אעבור על זה בעצמי. ואז נעבור לפרק 5, נדבר על פילוח קצת. בסדר, זה התוכנית. נתחיל מהפרודקט. טוב, מה זה תמהיל השיווק אתם יודעים? זה שיש עוד 3 מרכיבים לשיווק שירותים אתם גם יודעים. זה פחות חשוב לענייננו. אני רוצה לדבר על תמהיל המוצר. מה? זה נהיה בומבסטי, הכי חשוב בעולם. זה פחות חשוב, נמשיך הלאה. תמהיל השיווק, אתם יודעים. תמהיל השיווק, אתם יודעים, מדובר, אתם הולכים לסיים, מי מסיים היום את התואר? לחיות כפיים, חייבים! זה משמח, זה שיעור אחרון כאילו בתואר, וואו, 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 וואו. היי, זו התרגשות, אז ההוגה אני מניח במקרר פשוט. אוקיי, בסדר, לא, עדיף שהיא לא תנזל עד סוף. כי זה... לא, אני לא רוצה שהיא תתקרר, הכל כאילו, אנחנו בסדר, נביא את זה בסוף למסיבה הגדולה. בקיצור, רגש, אז אנחנו, אז תמהיל השיווק בשיעור האחרון בתואר יודעים, כן, אני בטוח, נכון? יופי. אז אנחנו, נכון, בדיוק, אז נדבר על מה זה... על המרכיב כאמור בעיקר של המוצר. פרודקט, בסדר? מה זה פרודקט? מדברים על די הרבה נושאים, אלה נגיד 7 מתוך הנושאים החשובים, אני חושב שגם נגיד יש לי מה להגיד עליהם בהיבט הדיגיטלי, בסדר? אבל בעיקר זה 7, אני חושב שזה 7 המרכזיים שכשאנחנו אומרים תמהיל המוצר, המרכיב של המוצר בתוך תמהיל השיווק, אנחנו בגדול מדברים על 7 הדברים האלה. אז בואו נדבר על כל אחד מהם קצת, ואיך הוא משתנה, היא משתנה. זה נמצא בשקפים שלכם, אין צורך להעתיק. אתה מעיק מעט שאתה נשויה. סתם, מת עליך, זה הכל מתוך אהבה. טוב, איכות. אז קודם כל איכות... זה המרכיב שבו אנחנו מנסים להעביר מה איכות המוצר, שזה מרכיב שהוא מאוד בעייתי, הוא מרכיב שהרבה פעמים מאוד קשה להערכה על ידי שני הצדדים. זאת
אומרת, קשה להערכה על ידי הצרכן וקשה להעברה, להעביר את המסר לגביו למוכר או ליצרן. זאת אומרת, איך אני יכול להסביר שיש לי מוצר טוב יותר? תשמעו הרבה פעמים אנשים שמפתחים מוצרים ואומרים, אבל המוצר שלי יותר טוב מכל שאר המוצרים בשוק, אבל אי אפשר להעביר את הדבר הזה, זה מאוד, גם בעולם אמיתי זה מאוד קשה, אני מכיר איזה מישהו שהיה באיזה חברה של שוקולדים טבעוניים, הוא אמר, אבל המוצר שלנו הרבה יותר איכותי, אבל איך מעבירים הרבה יותר איכותי? כאילו זה נורא, כשאתה נמצא בתחרות על המדף, זה מאוד מאוד מורכב להעביר את ה... נכון. והרבה פעמים גם בצדק, זאת אומרת, יש הרבה שעושים אביוז למושג הזה, ולכן הורסים לאלה שהם באמת איכותיים. כולם יותר איכותיים. נכון. מה קרה? סקרנת אותי עם השוקולד. מה זאת אומרת? יש כמה כאילו, יש איזה שניים. זה שאני מכיר קוראים, אני חושב, שוקוצ'ינו או משהו כזה. פנדה זה המונופול, ואלה שאמורים להיות היותר טובים, אבל הם הקטנים. משהו כזה, שוקוצ'ינו, פוקוצ'ינו, קוטוצ'ינו, משהו עם צ'ינו בסוף. אוקיי, אז זה, אוקיי. אז עכשיו, בכלל נשאלת השאלה אם יש דבר כזה איכות, כן? זה בכלל גם שאלה שנשאלת, כי בהרבה מאוד ניסויים שעושים, מוצאים שאנשים לא באמת יודעים להעריך אפילו בצורה אובייקטיבית איכות. ושהרבה מדדים, כמו למשל מחיר המוצר, משפיע על הדירוג שהם נותנים לטעם של המוצר. שגילו, אתה אומר, מה זאת אומרת? טעם זה דבר אובייקטיבי. לא, טעם זה לא אובייקטיבי. הטעם שאדם מדווח עליו על אותו מוצר משתנה לפי איזה, כמה עלות המוצר. אתה אומר לו שזה יין ב-100 שקל, אז הוא יגיד לך שהיין הזה מאוד טעים, ואם אחרי שבוע תיתן לו את אותו יין, ותגיד לו שזה בעולה 20 שקל, הוא יגיד שזה יין לא טעים, בסדר? על אותו יין עצמו. ואז עולה השאלה, אם בכלל יש דבר כזה שהוא איכות, וזו שאלה גדולה, ולא ניכנס אליה. אני רוצה רגע לדבר על העולם הדיגיטלי, בסדר? כי אמרנו שהיום אנחנו ממוקדים. בעולם הדיגיטלי זה עוד פי הרבה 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 מונים יותר מורכב. כי לפחות בעולם הפיזי אתה יכול לבוא לגעת, אתה יכול לבוא לטעום, אתה יכול לנענע, אתה יכול לשאול. נכון. ובדיגיטל אין לך כלום. יש לך במקרה הטוב חוש אחד. אבל גם אותו אפשר להוות. גם אותו אפשר מה? להוות, נכון? להוות, נכון. מה? נכון. ולכן הנושא הזה של העברת האיכות הוא משהו שחייבים בעיניי להתמודד איתו וצריך לחשוב איך עושים את זה ויש כל מיני מחשבות, מלא סטארט-אפים, מלא חדשנות בנושא הזה של איך בעצם לגרום לצרכן כמה שיותר להיות מסוגל להרגיש את הסחורה אז נגיד כמה דוגמאות זה נגיד צילומי וידאו ו-360, יש את כל הבגדים שיש כל מיני היום טכנולוגיות שבהם אתה מעלה, מה? בגדים, צילומי תקריב כאילו, שאתה מתכנס ולראות את הבד ממש כאילו איך נראה. נכון, לעשות זום אין וכל מיני כאלה. העלאה של תמונה כדי לראות איך המוצר נראה. בדיוק. אז יש היום כל מיני טכנולוגיות שנגיד משקפיים, אתה יכול לעלות תמונה שלך ולראות איך המשקפיים יהיו עליך, והיום אני אפילו לפני שנתיים ראיתי איזו חברה שמפתחת טכנולוגיה, שאתה מעלה את מידות הגוף שלך, שנמדדות על ידי סורק כזה של אקסבוקס, של, שיודע כאילו לראות מה מבנה הגוף שלך, ואז הוא מראה איך הבגד נמצא עליך, איך הוא נראה עליך. זאת אומרת, עושים הרבה ניסיונות בדבר הזה, ואני חושב שזה מאוד חשוב, כי אחרת אנחנו מאבדים פה, מימד מאוד חשוב ומהותי, כי אחרת פשוט אם המוצר אינו יכול להיות מדויק איכותי, אפשר לגבות עליו מחיר, כן? זה העניין. אתה יכול למכור גם מוצר לא איכותי, רק שאתה לא תוכל לגבות עליו את המחיר שאתה רוצה לגבות. מן הסתם להמלצות יש פה, דיברנו על זה הרבה בשיעור שעבר, יש פה הרבה מקום. לא יודע מה זה היוטיוב הזה. אני יודע מה זה היוטיוב הזה. זה בהקשר לעניין הזה. זה למשל... קוראים לזה בארץ, אני חושב, גריל, או באוסטרליה ברביקיו.
איך יודעים אם ברביקיו איכותי או לא? תואמים? זה כבר... long term. אז יש כל מיני פרמטרים, נכון? אבל איך יודעים אם הבאדי עצמו, שזה אחד הפרמטרים הכי חשובים, אם הבאדי עצמו הוא חזק מספיק, שהוא ישרוד את החום הזה ולא עוד שנה יתפרק? אני אתן לכם את ההסבר האוסטרלי, כשגרתי באוסטרליה, הסבירו לי, ולאוסטרלים כדאי להקשיב בהיבט הזה. מרימים את ההוד ועושים ככה. עכשיו, אם כל המנגל הוא כזה לא איכותי, אם אתה עושה ככה ויש כזה תנועה, זה איכותי. טוב, סימפל. עכשיו, בדיגיטל, כמו שאתם מבינים, די קשה. אני כמה פעמים כבר ניסיתי להרים את המסך, זה לא עובד כאילו, ולכן, וואלה, איך? אז תראו, אחלה צילומים, לא? נראה מיליון דולר הדבר הזה, אבל אי אפשר להרים פה תהוד. אז הנה, הבאתי לכם פה לדוגמת הדבר הזה, ואתם תגידו לי, זה סרטון די ארוך, אז נראה רק 10 שניות ממנו, ותגידו לי מה אתם חושבים על... תגידו לי מה אתם חושבים על האיכות, נעביר לכם קצת קדימה. You're instantly going to see how big the cooking surface is on this particular model. We've got 1,000 overall width on this product, an enormous cooking surface, and of course Capital make more than just this size, both smaller models and bigger models. Okay, זה 5 דקות הולך ככה. מה אתם חושבים? כן? לא, בהמשך הוא מנער, הוא קופץ עליו, לא סתם. לא ראיתי גם אני, לא עמדתי בכל 5 דקות. אבל קודם כל משעמם רצח. כן, לא סתם. זה מרתק. טוב, האמת שהופתעתי קצת מהפידבק שלכם. אני יכול להגיד לכם שלי הסרטונים האלה מעלים אברסיה קשה. זה מזכיר לי, יש לי פלשבקים מערוץ הקניות. זה נורא בעיניי שהם עומדים ככה עם הזה כל הזה. זה הכי לא אמין בעולם בעיניי. הדבר האחרון שזה משדר לי זה איכות. זה אומר לי, תתרחק מהמוצר הזה כמו מאש. מצד שני, אם אתה הולך להשקיע עכשיו כמה אלפי שקלים או דולרים באינטרנט, נכון. אתה תראה את זה באינטרנט, תלך לך. לא, נכון, אני מסכים שנגיד סרט יכול לעזור. הסרט הזה ספציפית לי עושה רע. למרות שהוא במבטא שאני אוהב, אני באמת לא יכול לסבול את ההתלקקות הזאת. אני ממש... יכול להיות שזה אני, בסדר, אבל לי זה משדר משהו מאוד מאוד מבהיל. אבל זאת השאלה, בסדר? אז אפשר ללכת לכיוון של באמת איזה וידאוים, של המלצות כאלה. אני הרבה פעמים רואה, אני אוהב כאלה כל מיני גימיקים קטנים, אני רואה סרטונים שלהם, כי הרבה פעמים אתה לא מבין מה, לפני, אני יודע, שנה רציתי לקנות דיווייס שאתה מחבר אותו בחור המצית, והוא מוריד את צריכת הדלק בבין 5% ל-15%. שזה פיצוץ, למי שלא הבין מה הרגע אמרתי, מדובר בסטארט-אפ מטורף. אמרתי, תקשיבו, אם זה עובד הדבר הזה, אני בכל מחיר קונה את זה. וזה עלה איזה 200 שקל. ואז היה שם סרטון. זה איזה מוצר שהיוו אותו, אני חושב, לארץ, לא זוכר, לא משנה, בקיצור. אז הסתכלתי על הסרטון, הם הראו איזה סרטון לא מלוקק, ממש איש שנכנס לאוטו, נוסע עם האוטו, מראה צריכה, מכניס את זה ומראה צריכה. הבעיה שרק בהדגמה הוא הראה שזה מוריד 2% מהצריכה. כאילו בהדגמה שהם צילמו כאילו, שהם הראו, זה לא היה בין 5% ל-15%, זה היה 2%. עכשיו גם 2% זה שווה, כן? אבל אמרתי, אם בדמו שלהם כאילו הם הצליחו להגיע ל-2%, זה כבר מלחיץ. אבל זה היה סרטון הרבה יותר אמין מזה. כי ממש הראו איזה מישהו שעושה את זה. לא. לא, כי הראו 2% כאילו בדמון, הוא באמת, יש גבול. אבל אם הוא היה מראה יותר, הייתי קונה אולי. לא, זה סטארט-אפ מטורף. טוב, אז זה איכות. אני מתקדם כי אנחנו היום זה. אני לא רוצה להיבעל היום. תכונות. אז תכונות ומאפייני המוצר, מן הסתם אחד מהדברים המהותיים. מניח שפה לא דיברנו על זה. אז בגדול, אנחנו, כשאנחנו משווקים מוצר, אנחנו יכולים לדבר במונחי תכונות או במונחי תועלות. שבעצם התועלות הן תרגום של תכונות. היינו יכולים להגיד, יש למנגל הזה, מנגל זה שם נורא, לברביקיו הזה,
1540 BTU, כן, ככה קוראים לזה? ואז, שזה תכונה של המוצר, ואז מה כל אדם ששומע את זה ישר אומר לעצמו? מה זה? יותר גבוה, יותר טוב. בדיוק, צריך גבוה, צריך נמוך מזה, צריך בין 1000 ל-2000, צריך, כאילו, מה צריך, מה זה? קודם כל, מה זה הדבר הזה? ואז אתה הולך ישר לגוגל ומחפש מה זה. ונגיד שלמדת שזה יחידות כוח סגולי. מה זה אומר? אני צריך הרבה יחידות כוח סגולי במנגל? כי אולי זה ישרוף לי את הבשר. או שמעט, בשביל שיהיה בשר טנדר ונעים. זה שאני מדבר על אוכל ובשר, זה לא קשור בכלל לשעה שאנחנו נמצאים בה. בקיצור, אתם מבינים שיש פה בעיה? כשחברה אומרת, עכשיו, אני בטוח שכשהחברה אמרה יש לנו 1500 BTU, הם חשבו שהם נורא מרשימים מישהו. אבל הדבר הזה עכשיו חייב לעבור בראש של צרכנים תרגום. א', מה זה? ב', כמה צריך? ג', האם המספר הזה הוא טוב לי או לא טוב לי? ובסופו של דבר, מה שאנחנו מתרגמים את זה בראש זה לתועלת, מה זה נותן לי? אוקיי, אז אם הבנו את מה שאמרתי עכשיו, אז מה זה אומר? אז נגיד בעולם, בדיוק, אז קודם כל בעולם האופליין, מה אני עושה? אני בא לחנות, נגיד הייתי מגיע לדוד הזה באוסטרליה לקנות את הזה, הוא היה אומר לי, יש פה 1540 BTU, מה הייתי אומר? בדיוק, מה זה? זה טוב, כמה יש לזה? בדיגיטל אין לך את האופציה הזאת, כן, אלא אם כן עולה הווירטואליה מעצבן, אבל כאילו, אתה רואה את המספר, ואז אתה צריך להתחיל לחקור ולהבין. אוקיי, חם, לא? אז קודם כל זה עבודה. דבר שני, יש פה איזושהי פונקציה שהיא מסוכנת גם. זאת אומרת, היצרן מניח שאתה תתרגם את זה למה שהוא רוצה שתתרגם את זה. וזה יכול להיות מסוכן, יכול להיות שאתה תרגם את זה למשהו אחר. למשל, ניתן לך פונקציה של מכונית ותגידי מה את מתרגמת את זה, בסדר? לרכב שלנו, עובי הפח, בניגוד ל-5 מילימטר הוא 9 מילימטר. למה זה מתורגם אצלך? יפה, אז אצלי זה... נכון, אצלי זה מתורגם לצריכת דלק גבוהה יותר ולכבדות ואי אפשר להעיץ ל-150 במהירות. אוקיי. זאת אומרת, הנה, לקחנו את אותה תכונה בדיוק, שאם אני מדבר במונחי תכונות, כל אחד לוקח את זה לעולמו הוא, וזאת הסכנה. ולכן, בטח בעולם הדיגיטלי, אבל אני חושב שבכלל, מאוד חשוב שחברות ידברו במונחי מה? תועלת. אז מה אתה רוצה שמרשמו על העובי הפח, שהם נוסיפו אותם בהערה, הרכב יותר בטיחותי? חד משמעית. אבל עכשיו בדיוק... והם מסתירים כאילו... יפה, אז עכשיו בדיוק הבאת אותי לשאלה, אוקיי. לא, אבל יש פה בדיוק עכשיו את השאלה, אוקיי, אז אם מה שאמרת הוא נכון, אנחנו מניחים שלא רק אתה יודע את הטריק הזה, אז למה כל החברות לא מדברות במונחי תועלת? הם מבינים הרי שזה מה שהצרכנים צריכים. אז בואו אני אספר לכם, כי אין להם תועלות לדבר עליהם. כאילו, הם לא יכולים לדבר בתועלת, כי אין תועלת. באמת ל-1540 BTU אין תועלת. זה באמת לא אומר כלום, כי כל המנגלים הם 1540 BTU. אז אין להם מה להגיד על זה, בסדר? ולכן, בדרך כלל שמדברים במונחי תכונות, זה אומר שפשוט אין לנו יכולת לתרגם את זה, או מבחינה רגולטורית, למשל, תרופות הומאופתיות, לא יכולות להגיד את התועלות, כי אסור להם, לפי החוק, בסדר? אז הם מדברים במונחי מה יש במוצר, יש פה הכי ניצא, שמי ניצא, גי ניצא ורלי ניצא, ואתה תנחש מה זה עושה לגוף, אני יודע, זה עוזר ב... תנו לי לתת לכם טיפ חברי בשיעור האחרון. בענייני בריאות אל תסמכו על גוגל, זה לא מומלץ. יש אנשים שסיימו את הקריירה די מוקדם מהאירוע הזה. אז זה לא... בקיצור, הבנתם את הפואנטה? אני יכול להעיץ. יאללה. בואו נחשוב רגע מבחינת זמנים. אז אתה אומר שעדיף להגיד יכולת מאשר... כן.
בסדר. במונ... מה זאת אומרת? היכולת של המוצר. היכולת של המוצר, לא התוכן שלו. יכול לעשות השוואה, אתה לוקח שלושה מוצרים ואתה עושה השוואה. אם כולם אומרים אני מונע שפעת, למשל, איך אתה יכול לדעת באמת לעשות השוואה בין שלושת המוצרים שיש להם את אותה תכונה? אותה הבטחה. אותה הבטחה. לא, נגיד צריכה דלק של 12 קילומטר לליטר זה תועלת. להגיד יש לי קרבורטור עם 4 פינים מהצדדים זה תכונה. עכשיו יכול להיות שזה גורם לזה, כן? למה הראשון זה לא תכונה? כי זה תועלת, צריכה דלק נמוכה. זה תכונה. זה תועלת. מה? אתה לא אמרת מה צריכה כן, בהנחה ש-12 זה משהו שאומר שזה טוב, כן? לא, כאילו... זה לא אומר לך כלום, הבנתי, אוקיי. אוקיי, אז אפשר, צודקת, אז יכול להיות שצריך להגיד גבוה ונמוך, אדום וירוק, צריכה טובה, צריכה רעה. מה הצבע? אוקיי, יכול להיות. אוקיי. עכשיו, אני רק רוצה... מה? באמת? אי אפשר שזה בהקלטה האירוע הזה, כן? אני מקווה שלפחות נשמע מי אמר את זה ושזה לא אני. ושאני הכחשתי ואמרתי את זה נורא. בקיצור, אז... רציתי להגיד רק עוד משפט אחד ואני מתקדם. כי גם לדבר רק במונחי תועלות זה קצת בעייתי. מה הבעיה? זה לא אמין. זאת אומרת, אתה תגיד, אני האוטו הכי בטוח או בטיחותי. למה? השאלה שמיד תעלה זה למה? ואז אתה יכול לספק את התכונה התומכת. כלומר, בדרך כלל מה שעושים זה אומרים, אה? נכון, אבל אז אתה יכול להגיד, אני האוטו הכי בטיחותי, זו התועלת, בסוגריים, בגלל שיש לי 10 מילימטר מול 5 מילימטר של כולם. בגלל שיש לי, המבחני בטיחות אמרו ככה וככה. בגלל ש... זאת אומרת, אתה יכול לתת את ה-supporting evidence של התועלת הזאת. זה נכון לעשות דווקא, כי זה מגביר את האמינות. אבל רק להגיד את התכונה ולתת ללקוח לפרש, זה לא נכון, בטח לא בעולם הדיגיטלי שאין יכולת לתקשר על זה. טוב, next. נושא, כאילו, המרכיב השלישי של, מרכיב, של המוצר זה סגנון. סגנון זה משהו שהעולם הדיגיטלי, דיברנו על זה כשדיברנו על הזנב הארוך, הביא את זה למקום מאוד מאוד, אני חושב כבר קצת מוגזם, למקום שבו אנחנו באמת יכולים להציע אינסוף סגנונות. מה זה אומר סגנון? סגנון זה אומר שאם אני מציע עכשיו את השולחן הזה, יש לי בחנות 3 דגמים שלו. שחור, כחול ועם קצוות מעוגלים, אני יודע. ובדיגיטל אמרנו, אתה יכול להציע 500 כאלה. וכאילו 500 זה לא הייתה הגזמה, כן? יש, הלכתי לקנות את המשקפיים לפני איזה שנה, היה שם משהו כמו 500 דגמים, לך תבחר בין 500 דגמים, כן? מה אתה אוהב? זה בלתי אפשרי. אבל יחסית קל לעשות את הדבר הזה, אני אתן לכם דוגמה די מעוותת. בוא נראה אם היא עוד קיימת בכלל. הנה. בחורה החביבה הזאת, אני חושב שהיא מטקסס, אם אני זוכר נכון, היא גם לבושה בהתאם, יצרה את, איך קוראים לזה? ציפיות לקריות. תסתכלו כמה. זה רק עמוד ראשון. זה הולך ומחמיר. את העמוד השלישי לא אוכל להראות מצנעת הפרט, וזה מצולם הכל. לא, סתם, זה באמת די דוחה, כן? אבל אני חושב... יש הנחה. יש הנחה, זה נכון. Yes, please. עכשיו, יכול מאוד להיות שאת רוב הדגמים האלה אין. הם לא קיימים בהם, במציאות, כן? ואם אי פעם מישהו ידלק על זה ויזמין, אז היא תלך. ותייצר את זה, נכון, יש לה המון זמן, היא סך הכל גרה בטקסס, שאין שם המון מה לעשות רוב הזמן. טוב, אני אראה לכם את העמוד השלישי. הנה, זה נגמר. טוב, אבל יש פה עוד כל מיני, אם אתם ממש התלהבתם מהסגנון, אתם יכולים... כל פעם אחרי השיעור האחרון בקורס שלי יש צמיחה מטורפת במחירות אצלה, היא לא מבינה מה קורה.
היא עושה ניתוחי אנליטיקס ומנסה להבין כאילו איזה משהו התנהגותי ולא לא עולה על זה. בקיצור, אז יש פה שני דברים. א', כאמור, הזנב ארוך שעליו דיברנו די הרבה. דבר שני, שאפשר לעשות פה הרבה פעמים ניסויים בחינם. זאת אומרת, אתה באמת יכול ללכת ועכשיו לראות מכל ה... אני יודע כמה דגמים היו לשם. 100 נגיד. תוך המאה, מה הכי נמכר, מה הכי אוהבים. ואז אתה יכול בקלות, באפס עלות, כן, בפוטושופ, בעצם למצוא את הייצוב שהכי מבוקש. פר פלח שוק, פר עונה, פר, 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 פר. מה? ככה. האתר שלה? לא, איך אתה יכול לדעת מה הכי מטופש? אתר שלה, לראות כאילו כמה הכי הזמינו, מה זאת אומרת? או לכמה נכנסו. איך אתה יכול לדעת כמה נמכר מהאתר שלה? היא יודעת. מה זאת אומרת? אתה, היא יודעת. לשאול אותה כאילו? לא, היא עושה ניסוי לעצמה כאילו. היצרן יכול לעשות ניסוי כאילו. אני בתור צרכן. שזה גם אפשרי ב... לא נתתי לכם את האתר הזה בעבודה, איזה עבודה? לא נתת לכם את טריידלס? לא. אוקיי, זה קורס אחד. enough is enough. לא, אבל יש איזה אתר טריידלס שאני נותן לפעמים, שזה אתר של חול טישרטס, שאנשים מעלים עיצובים, ואז יש איזה מין votes, כאילו כל אחד עושה vote לעיצובים, וברגע שיש איזה, כאילו המנצחים, הם מדפיסים את החולצות, ואז הם מוכרים, ומי שאלה את העיצוב מקבל כסף, וזה, יש שם איזה מין קהילה חמודה כזאת. אז שם הם באמת גם מפרסמים את הפופולריות. אבל לרוב מי שצריך לדעת זה היצרן עצמו, כאילו, מה... אבל יש, אני חושבת שמה שהתכוונה למשל זה שכמה אנשים הזמינו, כאילו, הבנתי. כאילו, נגיד באלי אקספרס, או משהו כזה, שיש המלצות, ועל מוכרים, ועל כמויות, ועל כאלה. זה נשמע לי דווקא משהו, מידע שיצרן אולי ירצה אפילו לתת. כאילו, זה הכי פופולרי באמת, הנה, זה כמה שמזמינים אותו. אין להם כאלה מזמינים כלום. כמו במקרה הזה שראינו עכשיו. פרט לתקופת סוף יוני, שאז יש פיק, פיק במחירות. טוב, מיתוג. יאללה, זריז. יש לנו עוד זמן, טוב. מותג, שאלה שנשאלה די הרבה בתחילת העולם הדיגיטלי, האם בכלל מותג עדיין רלוונטי בעולם הזה, או האם בעידן שבו יש אלי אקספרס ואנחנו מזמינים את הכל שם בשקל, לא חשוב כבר מה המותג ונו ברנד וכל מיני כאלה. אז היום זה כבר, יש הכרעה בנושא, והיום כבר יודעים שהמותגים לא רק שקטן כוחם, נהפוך הוא, גדל כוחם, בגלל שהמותג בעצם מהווה איזה אינדיקטור, או אם תרצו בלשון השיעור שעבר, סיגנל, לאיכות המוצר. בעצם בעולם שבו, כמו שאמרנו עד עכשיו, נורא קשה לי להעריך את האיכות, את האמינות וכן הלאה וכן הלאה, המותג הוא איזושהי הבטחה. כי אני יודע שכשאני קונה את המותג הזה, בהנחה שהוא לא מזויף, אז יש שם הבטחה לאיכות, לאחריות, לאמון. נכון. ולכן כאילו בניגוד למה שחשבו ולמחשבה הראשונית, המותג הוא מאוד חשוב עדיין, אבל לא תמיד. כלומר, יש סוגי מוצרים שבהם המותג הוא יותר חשוב, ויש סוגי מוצרים שבהם המותג הוא פחות חשוב, ששם אנשים... מה? זה גם סוג מעורבות, אבל גם זה סוג מוצר. בסדר, אז למשל פה, אוקיי, אז פה למשל, במכשירי חשמל ביתיים גדולים. לא חשוב. 47% החליפו את המותג שהם רצו לקנות בהתחלה. בסדר? מה שאתם רואים פה, זה אנשים שבאו ורצו לקנות IG, בחצי מהמקרים הם קנו בסוף סימנס. זה אומר שלא הייתה להם נאמנות למותג, כאילו, בסדר? כמעט רוב המקרים, כמעט רוב המקרים, הם החליפו. מוצרים פיננסיים. מה? דווקא מוצרי חשמל, אבל יש להם מוצג גדול, הם לא קיבלו איזה מה אתה מבין? קודם כל אפשר לנסות עכשיו להסביר את זה. אני נגיד מבין את הראשון, בגלל ש... מה קרה? מה קרה? קרה השבוע. הוא קרא לו גם. השבוע, אין מייגה, וואלה, כל הכבוד. שוב, הוא לא הלך קנה נו ברנד, הוא קנה חברה אחרת. מותג אחר, נכון. זה לא כל כך תומך
לא, נכון. אבל הנאמנות של המותג של באדיט או סמסונג, אנחנו לא מדברים על נאמנות פה. אנחנו מדברים על כמה כוחו של המותג הוא חזק. נכון, נכון. כאילו זה לא... זה היה הגיע, עושים את זה, לא כזה חשוב. זה מותג וזה מותג שני חזקים. כן. אנחנו באים מהבית, סתם דוגמא, 10 שנים היה לך סמסונג טלוויזיה. פתאום את באה ואומרת, אוקיי, אני אקח LG. זה אומר שאני לא נאמנה למותג סמסונג, אבל זה לא... או, את יכולה גם לטלוויזיה אחרת, לא מותג. טוב, חברים, אני אשמח להמשיך את הדיון הזה. היא צודקת, לא במקרה, רציתי להגיד במקרה, אבל לא במקרה, היא תמיד צודקת, גם היום. אז... ותלמד. תתחיל ללמוד כבר את ה... כן, כן. אז בקיצור... אני מסכים שהשקף הזה הוא לא לגמרי תומך בנקודה שאני אומר. לא, זה נכון, זאת אומרת, השקף הזה בעצם תומך באמירה שבסוג קטגוריה הזאת אין נאמנות, בסדר? או אין נאמנות מותגית, כאילו, ויכול להיות שהם עברו למותג אחר, זה לא אומר באמת שהמותג לא היה חשוב. נגיד, מה שהייתי יכול להביא פה בשביל להראות לכם זה למשל קנייה של פרייבט לייבל, בסדר? ואז, שזה גם מגמה שאתם יודעים שגדלה, ואז להסתכל, ויש לי דווקא שקף כזה, אז אולי אני אשים אותו אפילו, באיזה קטגוריות הפרייבט לייבל הרבה יותר חזק ובאיזה קטגוריות לא, כי אנחנו יודעים שפרייבט לייבל בחלק מהקטגוריות לא עובד. זה מה שהורס נאמנות מותג. מה? זה מה שהורס נאמנות מותג. פרייבט לייבל, נכון? כן, אז אני אומר, זה היה שקף יותר... טוב, היה פה זה יכולת לשיפור, גם לא היה מספיק מדסים, ואנחנו נשפר את זה בפעם הבאה. כן. כאילו בריאות לפי מה שרואים פה, קודם כל להסביר את זה אנחנו יכולים לנסות רק, אבל זה מה שעלה, בסדר? גם בריאות אתה יכול להחליף מותג למותג, ופה אתה מחליף מותג. אז מה שהם טוענים שבריאות כשאתה מגיע ואתה רוצה לקנות, אני לא יודע מותגי ריאותים, אבל נגיד... דיווני? הסיכוי שאתה בסוף תקנה מותג אחר הוא נמוך. זה מה שהם טוענים, בריהוט. כי כנראה שיש שם איזה נאמנות מותג כזה, קנית דיווני, תמיד דיווני. אתה קונה באותה תדירות, מוצרי משמל, אין בה. בלי קשר לתדירות, אני חושב, לא יודע, אני מאוד מתחבר לזה, שאתה בא לקנות תאגה ואומרים לך, יש עכשיו סימנס במבצע עם תכונות יותר טובות. טוב, אז אריזה, עוד מרכיב של תמיד המוצר. אריזה זה גם שאלה, גם דיון שאפשר לערוך, כי מצד אחד, לכאורה האריזה לא רלוונטית בעולם הדיגיטלי. כי אריזה יש לה כמה פונקציות, אני מניח שלמדתם בניהול השיווק או משהו, אבל בגדול אריזה היא א', יש לה מרכיב פונקציונלי, כן, של לשמור על המוצר, מרכיב קידומי, כי בדרך כלל אריזה זה איך שהמוצר נראה בסופר, ועל פיו מזהים אותו, ועל פיו בוחרים בו, ולכן האריזה היא מאוד חשובה בעולם האופליין. יש הרבה פעמים גם מרכיבים של צריכה, כאילו שמשתמשים באריזה בתור איזה, נגיד שוקו, כן? ששוטים אותו. חייב לשאול באמת בדנונה הזה עם התוספת בצד, כאילו תמיד שעושים ככה זה נשפך על כל השיש, כאילו... תמיד, תמיד, מה פתאום? תיזהר, זה הולך לצעירות הזאת. אני עושה את זה נורא לאט, כאילו, זה כבר באיטיות שקשה לעמוד בה, זה תמיד אחד יוצא, כאילו, זה תמיד. באמת, הם מצליחים? וואו. לתפוס עם הידיים, כאילו. ככה, כאילו? אוקיי. תמיד לומדים פה, תמיד אני לומד ממכם בסוף. כן, כל הכבוד. אוקיי, הבעיה נפתרה, צריך עם שתי הידיים בתנועה כזאת. אוקיי, לא, הבנתי, בסוף שמסבירים. אז אולי זה היה אפשר לצרף ספרון, ספרון הדרכה קטן. לא, אבל למקרה שלא הבנתם, הייתה ביקורת מרומזת שאולי אחת החברות תוכל לקלוט ולשפר את האריזה, בשביל שלא יצטרכו ככה, אלא... טוב. בקיצור, בעולם... מה מצד שני? מצד אחד זה לא רלוונטי, כי זה לא מתחלפי. כן, אז רגע, אני רוצה עוד להסביר למה זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי כי המוצר נמצא בתמונה. ולכן כאילו במקרה הכי גרוע אתה צריך להשקיע אולי בפוטושופ של אריזה, אבל אתה לא צריך מעבר לזה כלום, אתה לא צריך באמת שתהיה אריזה. הרבה פעמים שאתה מזמין מוצרים, אתה מקבל אותם אפילו בלי אריזה. אתה מקבל אותם באיזה סקית או משהו.
זאת אומרת, לכאורה מצד אחד האריזה פחות חשובה, אבל מצד שני, לא יודע אם הייתם לאחרונה בסניף דואר כלשהו, שהיום זה יכול להיות בכל סופרסל, אבל כשאתה מגיע ופתאום אתה רואה מאחורי הדלפק שיש איזה 150 שקיות של נקסט תלויות, זה עושה לך משהו. וזה לא אריזת המוצר, אבל זה אריזת המשלוח. ובעיניי לדבר הזה לא נותנים מספיק attention היום, כי אני לא חושב שהם משקיעים בדבר הזה. נכון, כי זה בעיניי עושה הרבה רושם, שאתה רואה. מה כן עושים? אתה מקבל חבילה, אתה מרגיש כיף. באליקספרס זה עטוף בניילון מגיש. אז מה שאני רוצה לומר לסיכום, וואו. זה חלק משחברת לקוח. נכון. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד, שאני חושב שבאמת העולם הדיגיטלי הלך קצת רחוק עם הדבר הזה, וכאילו באמת אמרו, טוב, לא צריך אריזה, אז יאללה, נשלח איזה עטוף בנייר עיתון של זה, ונשים בשקית מאועה ונשלח. אני חושב שזה מוגזם, אני חושב שזה, שלא מעריכים נכוחה גם את נקודת האיסוף, שאני חושב שיש בה איזה פיצ'ר קידומי, ואם אתה רואה פתאום איזה חברה שמגיעה באריזות יפות, וזה ממותג יפה, אני חושב שיש פה אפקט חשוב, ובית ללקוח עצמו שפותח כזאת אריזה ומקבל אותה, אני חושב שזו חוויה שהיא מוסיפה למותג הזה, כן? אבל זה גם מוסיף לך כסף למחיר של המוצר. נכון. כל הערך שאתה... אבל חלק מהחוויה זה גם... כן, כל הערך שאתה מזמין באינטרנט, זה בדרך כלל מוצר שהוא יותר לחסוך. לא בהכרח, אוקיי. לא, אין... כאילו, אני לא יודע... תחשבי שתקבלי חבילה, ואת פותחת אותה ויש בפנים ריח של משהו שהוא מלהיב אותך. וואו, כי נהיה יותר שווה, תעדיפי בפעם הבאה לפנות. היי, כן, שנייה, שכן. כשגדתי בחול, הייתי גדו כפה אותה. זה השפחה שלי. חול זה מדינה או ש... קליפורניה. קליפורניה, קליפורניה אני מכיר. כן, בעולם האופליין אני חושב מאוד משקיעים בזה, נכון. אבל אני חושב שעוד פעם, טוב, העברתי את המסר, נכון? אפשר להתקדם. ידידנו פה שומר אותי עם הזה. אפשר להתקדם, גיסנו? יאללה. קו מוצרים, טוב, קו מוצרים זה קצת קשור לסגנון, אז נדבר על זה מהר. בעצם... קו מוצרים, בוא נגיד עליו שתי מילים. למה מייצרים קו מוצרים? מה זה נותן? מגוון מחירים בעיקר. מגוון, ובעצם פתיחה לפתחי שוק רחבים יותר, נכון? בעצם אני מאפשר כאילו קו מוצרים, אז כל אחד יכול לבחור את מה שמתאים לו. ולכן יש יתרון בקווי מוצרים ארוכים יותר, נכון? אממה, כאמור, אותו סיפור כמו של הסגנון, כן? בעולם האופליין לשמור קווים ארוכים מדי, זה בעיה. כי זה עלויות, וזה מלאים, וזה וכן הלאה וכן הלאה. בעולם הדיגיטל, שוב, מאותו, אני לא אחזור על עצמי, אפשר לייצר קווים ארוכים מאוד, לעשות דרכם בדיקות של המוצרים השונים בקו, וכן הלאה. וכל השאר כתוב פה. טוב, זה כבר חזרה, והדבר האחרון אחרון, כן, במוצר, ועד אנחנו מקפצים לקידום, זה העניין של האחריות. האחריות מאוד מאוד מתחברת לנושא שדיברנו עליו בשיעור שעבר של אמון. כי אחד מהסיגנלים הכי חזקים לאמון זה אחריות בעולם הדיגיטלי. כלומר, אם אתה אומר לי, אני נותן לך אחריות ל-20 שנה על המוצר, וואלה, אני לא אכפת לי גם אם אתה רמאי. לא, זאת אומרת, כאילו אם יש לי אחריות, אז אני מניח שכנראה יש פה איזה, אם אתה יכול לתת לי 20 שנה אחריות, כנראה שאתה, נכון, כנראה שאני לא אצטרך אותה. קניתי השבוע איזה צינור השקיה, שכאילו אמרתי, מה הסיכוי שהדבר הזה יחזיק יומיים? והם אמרו, שנה אחריות. אמרתי, שנה, 70 שקל, בסדר, פרי נף נראה לי, יאללה, לפחות שנה הוא יעבוד. מה? לא, איזה שמטה כזה של איזה קופון או משהו, אבל כאילו שנה, יש לי שנה ב-70 שקל, וואללה, פרי נף.
הבעיה בעולם הדיגיטלי של האחריות זה שיש פה באמת מרכיב של אמינות. כי אני חושב שכשאתה קונה עכשיו איזה, אני יודע, מוצר באלי אקספרס, ואומרים, מה? בדולר, ואומרים לך עכשיו, יש לך עליו אחריות, ואם תרצה תחזיר אותו, לא נשמע אמין. איך בדולר אני יכול להחזיר את המוצר הזה? הרי השיפינג עולה יותר, כאילו. אז מה, אז איך אתם אומרים את זה בכלל? זאת אומרת, אני חושב שכשאתה, או כל מיני מוצרים שיגידו לך, אם יתקלקל בעוד שנה, נתקן. עכשיו, החברה הזאת חברה סינית, כאילו, מי יתקן? למי אני אלך פה? כאילו, ואם הם לא יתקנו, את מי אני אתבע עכשיו? איפה אני אתבע אותם? כאילו, זאת אומרת, אם אתה רוצה באמת לייצר, מה שאני רוצה להגיד, שאם אתה רוצה לייצר את האחריות כבאמת איתות אמיתי, אתה צריך להשקיע בזה. כלומר, אתה צריך להראות, למשל, שוואלה, יש לי מרכזי שירות פרוסים בעולם. יש לי בכל מדינה שאני מוכר איזה סוכן מקומי שאתה יכול לפנות אליו. אני שולח לך עם המוצר שקית החזר בלי עלויות. זאת אומרת, אני חושב שבשביל שהנושא הזה של האחריות יהיה אמין באמת וישדר אמינות, צריך לתת אחריות שהיא אמיתית. כי אם לא, בעיניי זה לא רק שזה לא מועיל, זה פוגע. כי כלומר, אם מישהו אומר לך, אני תמיד לא מאמין, יש את כל הסכיני מטבח האלה שאומרים לך אחריות לכל החיים. זה בעיניי קשקוש מוחלט. אני באמת לא מאמין שבעוד 15 שנה אני אבוא עם הסכין לך לחנות ואני אגיד, הוא לא עובד. ויגיד, מצוין, יש לך אחריות לכל החיים, בוא נחליף לך, כן? אם מישהו ממכם מאמין בדבר הזה, מוזמן. אישה? לא, סתם, זה ברור שלא, אבל... לא, התקד. סתם, זה הערה לידידנו, קצת לתמוך בו. אין. לא, אבל יש מוצרים שנותנים את זה, אתם מכירים את זה. יש עולרים, כל מיני דברים שאומרים לך אחריות לכל החיים. באמת? מה, אני נשבר לי בלדרמן, שבכלל מצאתי. נשבר עסקים. אתה הולך לרכושת, נגיש אותו, מקבל חדש. אחרי כמה זמן? שבוע. שבוע, אני מדבר איתך אחרי 15 שנה, אבל... לא, מה זה, כמה זמן הלדרמן היה קיים? איפה אני יודע, אני אומר לך שמצאתי אותו על עוקב בשטח. באמת? כן. אף אחד לא יודע מה זה עוקב פשוט. אתם יודעים? כל הכבוד. הוא יסביר לך אחר כך. עוקב זה כזה מיכל של מים, של אנשים בצבא שהם צמאים. טוב, יאללה, נתקדם. יאללה, פרסום. טוב, מה, יש לי שתי דקות לנושא. אני די... לנושא של פרסום. לא, אבל אני באמת, באמת מרגיש שאנחנו חיסינו את זה מכל עבר, אני רק רוצה לוודא את זה. בגדול, מה שעשיתי, מה שניסיתי לעשות פה, אני חייב לומר, זה היה אתגר לא קל, זה לקחת את כל עולם הפרסום הדיגיטלי ואיכשהו למפות אותו. יש כמה ניסיונות כאלה שאני מכיר, אבל אני החלטתי לנסות לעשות את זה בעצמי. ולכן חילקתי את זה לדחיפה, למשיכה ולקונטנט. ניסיתי ופלטפורמות נוספות. ניסיתי להעביר את זה, יש נגיד את זה. כן, בדיוק. יש את זה, שזה מוכר כאילו, אבל אני לא מת עליו, אז לא שמתי אותו. יש פה אגב גם את השקפים שאם אתם זוכרים ש... על מה? על הדבר הזה, כי זה שתי דקות שאתה מדבר עליו. לא, אני אומר, אני עובר עכשיו רק לוודא איתכם שעברנו על הכל פה. בגדול, כן. פוש. האם מישהו לא מבין מה זה אומר שיווק בדחיפה? אמרו לי שזה לא שאלה שפותחת דיון, אז בואו רגע נעשה שאלה שפותחת דיון. דיברנו על, אני חושב שדיברנו על כל דבר כזה לפחות 5 פעמים, כי כל ההרצאות שלכם היו על זה, כאילו, בסדר? תנו לי דוגמה של שיווק פוש. באנרים, בסדר? למשל, פוש זה אומר, אני דוחף לך משהו בפנים, בסדר? ואתם יודעים כמה אני אוהב את זה כבר, נכון? נכון, נכון. כל זה, זה שיווק בפוש. אתם רואים שאתם יודעים. אתם סתם מצטנים עכשיו. שיווק במשיכה. מה זה אומר? נשים לך מרחב, בעיקר כל הנושא של סרצ', נכון?
כלומר, שאתה בא לחפש משהו, אני לא דוחף לך. אתה באת לחפש, ואז אני נותן לך את המידע. למשל, גוגל. וכל השאר. דיברנו על זה רבות. כן. נכון? אל תגידו, הרי לא דיברת דקה. נראה לי שפשוט דיברנו על זה כל כך הרבה, שלחזור על זה שוב זה יהיה מיותר. שיווק תוכן, דיברנו? תנו לי דוגמה לשיווק תוכן. טבולה. Outbrand וטבולה זה בעצם החברות שעושות את זה, אבל בעצם כל כתבה שאני מכניס בוויינט, שמדברת, נגיד, אם אני מוצר של ברביקיו, אני מכניס על שיטות שונות של בישול, כן, של בישול בשר, ובין השאר, הבריאות ביותר זה על האש, נגיד, ובין השאר, חברה חדשה מאוסטרליה מציעה כעת, זה שיווק תוכן. כתבה נכתבה בהמלצה, נכון. זה שיווק תוכן, וכמו שאתם יודעים, מה? פרודקט פלייסמנט זה ששמים מוצרים בתוכניות בישול נגיד, או כל מיני דברים כאלה. כן, פרסום סמוי. כן, בדיוק. וכולם בעצם. כן. שלשים את זה בשיווק תוכן זה קצת סטרץ', אבל זה המקום שזה היה נראה לי הכי אינטואיטיבי, בסדר? אבל עוד פעם, הקטגוריות האלה, אתם יכולים לאתגר אותם, ואני אשמח שתאתגרו אותם, כי אני מחפש קטגוריזציה, כי זה באמת עולם כל כך מורכב, שכאילו, אני אוהב לחשוב ככה בבלוקים. אז שיווק תוכן, למקרה שמישהו לא היה פה מאוד מרוכז בקורס, בעיניי זה התחום הכי נכון היום בשיווק דיגיטלי. בסדר? ולא רק בעיניי, מה? הכי פחות מציג. נכון, הכי פחות מציג, ולכן הכי אפקטיבי גם בעיניי. אני מאוד נגד. נכון, אתה בוחר, יש פה גם איזה משהו של attitude של מי שקורא את זה, שאומר, וואלה, הוא נותן לי פה ערך, אז אני רוצה אפילו לשמוע שהוא הגיע לארץ עכשיו, וואלה, זה בסדר, גם אם אני מבין שזה ממומן, סבבה לי. כי הוא עזר לי עכשיו להבין איך צולים בשר. יש מישהו שלא הבין מה זה שיווק תוכן? כאילו, דיברנו על זה כאמור 7-9 פעמים, ולכן אני מרגיש. יופי. אתם יכולים, אגב, לספור ממש בסרטונים שנמצאים ברחבי האינטרנט היום. שומעת. נראה את זה, עד עכשיו יש 3 אנשים שראו את כל ה-12 ברחבי העולם. אחת מטקסס, אגב, היא שמעה שהיא מופיעה, אז היא ראיתי צפייה מטקסס. כמו שאתם יודעים, הרבה פעמים בבלוגים רואים את הדבר הזה. זה למשל דוגמה שעלו על איזה מישהו שבתוך איזה בלוג כתב סאנו. התחילו להכניס באיזה בלוג של ניקיון, כל מיני זה, ואז מישהו אמר, טוב, זה מישהו מסאנו. כן, לא, זה דוגמה לא טובה, אבל הרבה פעמים חברות מצליחות כאילו להיכנס לתוך הבלוגים האלה באמת באיזו צורה מספיק מוסווית, ובאמת לתת ערך לבלוג, ולא כל הזמן תקנו סאנו 4K400. אתם מכירים אגב את הספרי הזה שסיפרו לי עליו, יש ספרי כזה לג'וקים, שהוא, אני לא זוכר, K2000 אני חושב קוראים לו, שהוא כאילו מין, עם איזה משהו מושהה כזה. הוא כאילו, 3,000? הוא כאילו מגיע, הוא כאילו נכנס לתוך המערכות של הג'וק, ואז בהמשך הג'וק הולך, פתאום הוא חש לא בטוב כאילו, ונפטר כאילו, ממש אחרי... מה? למה זה יהיה טוב? לא רוצים לראות אותו בפורטה? זה לא הומני כל כך, אז... לא הומני? לא הומני? לא הומני? לתת לו לנסוס כאילו תוך כזה, זה מה זה הומני? אני מאוד אהבתי את הרעיון. טוב, נראה לי... בוא ניתן לו קצת לראות עולם. אני אוהב את התוקפנות שיוצאת ממכם. עד כאן שיווק תוכן של K400. טוב, וכל שאר הדברים, בואו נראה אם יש משהו שאתם רוצים שנדבר עליו. אינסטגרם, וואטסאפ, סנאפצ'אט, וידאו, סנאפצ'אט נפטר אגב, מובייל, דואר אלקטרוני, אני חושב שעל רובם דיברנו, אני לא חושב שיש פה איזה משהו ששווה עכשיו בזמן עליו. זהו. וזה אגב, כתבתי, אני לא בטוח אם זה פוש או פול, כי יש הרבה פעמים גם וגם, ולכן אני לא חושב שאפשר לקטלג אותם לאחד הכיוונים. טוב, עד כאן, פרק 4. מה? למשל, אם אתה נרשם למבצעים של איזושהי חברה. כן, אבל אז אתה מתחיל, נרשמת לרשימה דיבור, אבל קיבלת
לא, אבל כאילו, לפעמים הם אומרים לך, אם אתה רוצה לקבל, אז תירשם, כאילו, אתה באמת נרשם, לא נרשמת באקראי. יאללה, דבר אחרון זה הפרק החמישי, שגם עליו נעשה ככה ויש. הגעת לפרק 5? הגעתי לפרק 5 בקלות. אז קודם כל, יש לנו בערך 20 דקות לאירוע, אבל היות ואתם מכירים את פילוח, אז זה יעזור לי, אני אתמקד גם פה. אז קודם כל, זה סקרין קפצ'ר מהטלפון שלי מלפני, אין פה תאריך, עכשיו חודשיים. קיבלתי, נכנסתי לשזה משהו, וקיבלתי את הדבר הזה. אין זול יותר מיטות עץ. אורלי. לא, זה ממש כתוב, אורלי מיטות עץ אולי כתוב פה, להזמנה. כשאני רואה את הדברים האלה, אני מבין שעוד יש לי הרבה עבודה. תגידו, איזה פילוח בדיוק עשיתם שהצעתם לי את המוצר הזה? כאילו, מה הבנתם עליי? כן, אז בואו אני אספר לכם, לא... ברור שאתה לקוח של 0-1-2. ידידי ירד עליי באקראי, ולכן ימשיך לבצע את קורס החובה הזה עוד מספר סמסטרים. חברים, אני לא יודע איך אתם... אז כל הסיבות שאמרתם, אתם מבינים שמדובר בפילוח מטופש למדי, כן? כל אדם שעובר ליד המושב הזה צריך להציע לו מיטת עץ. הבן. לא, אז כאילו אני חושב, בואו, היות ויש לי 12 דקות, אז גם ככה עכשיו בזבזנו 2. אז קודם כל, מדובר בפילוח אווילי לכל הדעות. מי שיש לו במוחו איזה משהו שהוא מתבייש להגיד עליי ורוצה להסביר למה זה פילוח טוב שישלח לי במייל, אם זה מביך מדי. אין לי צורך במיטות עץ, מעולם לא חיפשתי מיטות עץ, אני לא ישן על מיטות עץ, פעם אחרונה היה בצבא. כן, זה היה לפני הרבה שנים. מה? לא מכפיש, אומר לי לא מתאים, אני אמרתי שעל האחרים, לי, אישית. תקשיבי, הסיכוי שאורן גילאור יקנה את המיטת עץ הזאת, הוא אפס ומטה, אין שום סיכוי. עכשיו, במונחי שיווק, בואו אני אסביר לכם רגע למה אני מתעכב על הדבר הזה. כי במונחי פילוח ושיווק, נעשתה פה תקלה שיווקית חמורה. למה? כי על הדבר הזה הם כנראה שילמו, והסיכוי שאני אקנה זה זה אפס, זה ממש לא, אין שום סיכוי, ולכן זה מיותר. ולכן בעיניי מישהו עשה פה עבודת שיווק, פילוח מטופשת, בסדר? וכשאני רואה כאלה, וסתם נתן לכם דוגמה, אני... הם לא עשו פילוח. נכון, שזה הייתה פה אחת ההשערות, שאולי סתם אקראית, כאילו זה נשלח. אז אני אומר לכם, כאילו כל פעם, ואני מקבל כאלה לפחות 3 פעמים בשבוע. הבאתי את הכי לא מביך, יש כאלה נורא מביכים, בסדר? כשאני שואל את עצמי, מה הם חשבו כאילו, תחבושות היגייניות, נו באמת. סתם. שכחתי שזה מוקלט, אני מתנצל. בקיצור. כן, שלא יראו מי זה. בקיצור. בקיצור, כשאני רואה, ואני כאמור מקבל הרבה כאלה, ואני מקווה שזה לא רק אני אומר, וואלה, יש פה עוד הרבה מה לעשות בפילוח. כי אחרי שכולם מספרים והאם ועושים הרצאות כאלה מאוד מפתות של איך הם מפלחים וזה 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 וזה, שואל את עצמך, איך זה יכול להיות שעדיין מקבלים את הטיפשות הזאת, כאילו. ולכן אני חושב שעדיין צריך לדבר על פילוח, ואני חושב שזה עדיין רלוונטי. כלומר, הנושא לא פתור בכלל בעיניי, בכלל. עכשיו, כמו שאתם רואים, יש הרבה משתני פילוח. את רובם אתם מכירים. רק נעבור ככה על הקטגוריות, משתנים דמוגרפיים, שהם משתנים די חלשים, אבל רשתות חברתיות וכאלה, שיווק ברשתות החברתיות היום, הרבה משתמשים עדיין בדמוגרפיה, כי זה מה שיש. אז
כמו שאתם יודעים מקורס יסודות השיווק, משתנים דמוגרפיים מאוד חלשים לפילוח, כי הם לא באמת מבחינים בין אנשים, אבל היום בעולם הדיגיטל אנחנו די נמצאים שם בהרבה מהפלטפורמות, ולכן משתמשים בהם. עוד מעט, נגיד, נגיע. בסדר? רצונות הצרכן, לתחומי עניין. מה מעניין אותך? מה אתה רוצה? טכנים. משתנים טכנים. זה יחסית עניין פתור. כלומר, אם אתה נמצא בפלטפורמה של... בדיוק. זאת אומרת שידעו באיזה מחשב אתה נמצא, באיזה מדינה אתה, שיציגו לך את השפה הנכונה, אתה לא צריך לבחור כמו שפעם היה, בוא תגיד באיזה מדינה אתה, אתה יודע באיזה מדינה אני, אתה לא צריך עכשיו את השאלות האלה. אתה כל מיני דברים טכניים על הסביבה שאתה נמצא בהם. מה? נכון, למשל, בסדר, אז זה יחסית פתור אני חושב, זה כן עובד טוב היום ברוב האתרים. משתנים התנהגותיים. משתנים התנהגותיים, פה אני רוצה רגע לדבר, כי אני חושב שפה כן יש איזה שינוי. טוב, אז משתנים התנהגותיים בגדול מתחלקים לשניים. אחד, זה התנהגות של הצרכן עם המוצר שלי. כלומר, למשל, פילוח של לקוחות... צרכנים כבדים של קפה וצרכנים קלים של קפה, זה פילוח התנהגותי. זה כלומר, איך האדם הזה שותה קפה, שותה את המוצר שעכשיו אני מפלח אותו. אז זה סוג אחד של משתנים התנהגותיים שהיו גם פעם, כן, זה לא חדש, אבל זה משתנים מאוד חזקים, תמיד הם היו, תמיד אמרנו, עוד לפני הדיגיטל, תמיד אמרו, משתנים התנהגותיים הם הכי חזקים, כי הם... נכון, כי הם מראים כאילו את ההתנהגות של הצרכן אליי, כאילו, ולכן אני יכול לתת נגיד למישהו ששותה הרבה קפה, לתת לו מוצרים שמתאימים וכן הלאה. זה מה זה אומר? אגב, כולם מבינים מה זה אומר? משתנה פילוח חזק. כן, יופי. זה נחמד בחבר'ה. לא, משתנה פילוח חזק זה אומר שהוא מחלק את האוכלוסייה לחלקים שבאמת מגיבים שונה לתמהיל שיווק שלי, בסדר? ולכן כאילו באמת אם אני נותן פה הצעה מתאימה, אז יגיבו לי שונה, כן, בדיוק. זה כדאי פה לפלח ככה, זה אומר שהמשתנה הוא חזק. אז זה סוג אחד של משתנים התנהגותיים. העולם הדיגיטלי הביא לנו גם משתנים התנהגותיים מסוג אחר, שהוא בעצם ההתנהגות הדיגיטלית שלי. בעצם איך אני מתנהג בפלטפורמה הדיגיטלית. ודיברנו על זה בכל מיני הקשרים בקורס, כן, במיוחד בהתנהגות צרכנים. אבל פה למשל אני יכול לדעת, למשל, כמה פעמים הבן אדם נכנס לדף המוצר שלי. תסכימו איתי שאדם שנכנס בפעם הראשונה או בפעם הרביעית זה פלח אחר. נכון? אני יכול לפלח, לתת הצעות אחרות וכן הלאה. כמה מוצרים הוא קנה כבר עד היום? איזה סוג מוצר, איזה סוג צרכן הוא בפלטפורמה שלי, למשל באיביי? האם זה צרכן שגם מוכר מוצרים באיביי? האם יש לו חנות באיביי? האם הוא לא קנה מעולם באיביי? כל אחד מהפלחים האלה הם פלחים שמתבססים על משתנה התנהגותי במדיום הדיגיטלי. טוב, פה יש איזו דוגמה שאם אתם רוצים תקראו. טוב, אני חוזר שנייה רגע לאחור לקטגוריות. משתנים פסיכוגרפיים, אין לי הרבה מה לומר. זה גם עם יסודות השיווק. פסיכוגרפי, למי שלא זוכר, זה אופי. זה משתנה אופי הצרכן. הסגנון חיים שלו, שמשתנים יחסית חזקים, אבל בעולם הדיגיטלי אין פה איזה משהו דרמטי שהשתנה. מה? זה לא תחומי עניין. תחומי עניין זה פה. פסיכוגרפי זה למשל אנשים בישנים. אני רוצה לפנות רק לאנשים בישנים. שאלה טובה. לא מגיבים זה התנהגותיים. פה אני ממש צריך אנשים שהם יהיו בישנים ממש. או אנשים מוחצנים למשל, או אנשים שקרנים למשל. אבל איך גדול אחר? למשל, דווקא בישנים ומוחצנים, בדיגיטל יותר קשה לדעת אותם. למשל... מוחצן בחיים, אולי דווקא מוחצן בדיגיטל. נכון, אבל למשל מוחצן בדיגיטל, אני מאוד רוצה לטרגט אותם, כי הסיכוי ל-word of mouth שם יותר גבוה, נכון? אבל איך, כאילו,
למשל אני, למשל אני יכול לבדוק את כמות השימוש להם ברשת החברתית. זה איזשהו מדד שיכול להראות לדעתי על איזשהו משהו מוחצנות כלשהי. בגלל זה אמרתי שבעולם הדיגיטלי אני לא מרגיש שעשינו פה איזה מהלך בעולם הפסיכוגרפי. בהתנהגותי עשינו פה חד משמעית מהפך, כן? כי אנחנו באמת יכולים עכשיו לעקוב אחרי ההתנהגות. בפסיכוגרפי זה באמת לא נתן לנו, להפך אולי, באופליין, שאם מישהו מגיע לחנות אתה יודע אם הוא ביישן או לא, אתה רואה אם הוא מסתכל על הרצפה. בעולם הדיגיטלי אני חושב שזה יותר קשה, בסדר? אז לכן הפסיכוגרפי אין הרבה מה לומר. ערך לקוח. ערך לקוח משתנה שאפשר בהחלט לעשות בו שימוש בעולם הדיגיטלי. יש לי די הרבה שקפים עליו, אני אנסה רק להסביר לכם. יש פה הרבה, הרבה על הפסיכוגרפי, תדלגו על זה פשוט. ערך הלקוח, אני אנסה להסביר את זה בקצרה. בגדול, ערך לקוח זה כמה הבן אדם הזה שווה לי. אתם תסכימו איתי, אני בטוח שמאוד חשוב להשקיע נגיד באנשים שאני מאמין שיש להם ערך יותר גבוה עבורי. מה זה אומר ערך יותר גבוה? אז אפשר להסתכל על קודם כל על הערך ההיסטורי. אני יכול להסתכל על כמה הבן אדם הזה עד היום הוציא איתי, כמה הוא מוציא אצלי היום, ומתוך זה לנסות לחשוב מה, לאן זה הולך. גם תדירות, אבל גם נגיד כמות הקנייה, גודל הקנייה, כן? זה, הערך הוא לא רק התדירות, הערך הוא בכלל, כמה כסף בדולרים. דיברנו על זה קודם בהקשר של התנהגות. כן. נכון, אז פה אני אבל מדבר על משהו מאוד ממוקד, שהערך יכול להיכנס כדי משתנה התנהגותי, אבל אני חושב שפה כאילו צריך לה איזו התייחסות מיוחדת, כי כשיש את העניין הזה של ה... אפשר להסתכל על זה כאילו כמשהו התנהגותי, אבל כאילו יש פה שני היבטים. היבט אחד, לטרגט את האנשים בעלי הערך הגבוה בצורה יותר אגרסיבית, עם הצעות יותר אטרקטיביות וכן הלאה, כי אני יודע שאם אני מביא אותו הוא שווה לי יותר. דבר שני, לנסות לעקוב אחרי שינויים שקורים בערך של הלקוח. אני אראה לכם רגע. לא, השתגעת. מה את מלחיצה? זה כבר נכנס לשלב במחזור החיים, שזה הסוג הבא שדומה. למשל, לקוח שנראה ככה, חודש ראשון, לא קנה, לא קנה, לא קנה, לא קנה, קנה קצת, קנה יותר. לקוח שנראה, קנה 2, קנה 1, קנה 3, 4, 2, 1, בסדר? לקוח שנראה ככה ולקוח שנראה ככה. כל אחד מהפלחים האלה צריך לטרגט אותו שונה. אתם מסכימים? ומה שאני אומר, שעוד מעט נגיע כאילו לסוף לאיזה... משהו שאני רוצה לדבר עליו, זה מאמר שאני אתן לכם ככה את הפואנטה בשני משפטים, כי הוא מאוד חשוב, זה שהרבה פעמים אני יכול כאילו להציל מישהו כזה, לתרגד אותו, לראות שיש פה בעיה, בן אדם מוריד פתאום את הערך שלו אצלי, וואלה, הוא כנראה או שהוא מאוכזב או שהוא הלך למתחרה, זה הזמן לפנות אליו מהר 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 להחזיר אותו, כי הוא איש שווה, הוא חלק, יש לו ערך גבוה. בסדר? אז גם בהיבט של לדעת במי להשקיע, אני חוזר שנייה לפה, כן, פה יש איזו פירמידה כזאת שאומרת שלמעלה יש את האלה שהם הכי בעלי ערך, יש פחות כאלה, בהם אני צריך להשקיע, יש את האלה שהם לא שווים לי, בהם אני לא צריך להשקיע, בסדר? אז איזו אמירה כזאת שאומרת חברה צריכה להתמקד יותר בלקוחות שנותנים לה יותר ערך. שנייה, אני חוזר אחורה לראות מה עוד פספסנו, אם פספסנו. אוקיי, נראה לי ש... בואו נראה רגע את האחרונים. אוקיי, יש עוד שניים פה בקצרה שהם פחות חשובים. כל ההקשריים, שזה משתמשים בזה הרבה. זה כל האם קנית כזה, אז בטח גם קנית כזה. ואיפה יש את זה? באמזון יש. אנשים שקנו את זה גם קנו את זה. זאת אומרת, אני מנסה להסיק מתוך משהו שעשית, משהו שקנית, מה עוד אולי אתה תקנה? על בסיס סטטיסטי הרבה פעמים. ובסוף העניין של הרצונות, שהרבה פעמים לא משתמשים בו, אבל דעתי חבל. וואלה, תשאל את הבן אדם מה הוא רוצה. היום אנשים מוכנים. פחות אני תמיד ששואלים אותי, אני אומר מה אני רוצה.
כאילו, למה לא? כאילו, למה לא לכוון את היצרן לתת לי את מה שאני רוצה? נכון, שזה מתקשר לביישנים גם. יאללה. ובקצרה אני רוצה לדבר על עוד כמה שקפים קדימה, על המאמר הזה. אני, היות ואין לי זמן, זה מאמר מאוד מדליק בעיניי, שמדבר על פרסונליזציה. מה? לא, אז פה זה לא סקרים, פה אני מדבר על לשאול את הבן אדם ספציפית, מה אתה רוצה, איזה מידע אתה רוצה, איזה מוצרים אתה רוצה, איזה תוכן אתה רוצה, איזה מוצרים אתה רוצה שאני אשלח לך. רוצה הצגות ילדים, את רוצה מסעדות, את רוצה, מה את רוצה כאילו? אולי גם חברה ספציפית, אני נכנס ל-IG וכאילו, אני אגיד, אותי מה שמעניין עכשיו זה רק מקררים, לא יודע. צריך לחשוב על זה, בסדר? אז יש לו שירות בחירה, אתה רוצה, יש לך... לא, אבל בכוונה עתידית, לא לעכשיו. עכשיו בסדר, אתה רוצה עכשיו מקרר סבבה, אבל לעתיד, מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני אפנה אליך? אם אתה רוצה שאני אפנה, מה אתה רוצה? רק בעניינים מסוימים? כן, בדיוק. כי זה מעניין אותי, תמיד מקרר זה נורא מעניין אותי, תמיד. נגיד, אני יודע, לא, לא. זו הייתה דוגמה מקרית. אז בחמש דקות שאני אנסה לסכם לכם את המאמר הזה, אני אגיד שבגדול קודם כל הוא מדבר על פרסונליזציה, שזה מאוד מחובר למה שהרגע דיברנו. מרקטינג, הולי גרייל, דיג'יטל, פרסונליזיישן את סקייל. מאמר של מקינזי מלפני חצי שנה אולי, שהלך ובדק בחברות איך עושים את הנושא הזה של פרסונליזציה בצורה טובה. כי מה זה פרסונליזציה? פרסונליזציה זה מצב שאורן לא מקבל פרסומת למיטת עץ, אלא הוא מקבל פרסומת למזרון חדש. כי זה דווקא אני כן רוצה בשנה האחרונה. איך אפשר לדעת? איך אפשר לדעת מה אני רוצה? אז, יפה. אז מה שהם אומרים זה בעצם מבוסס... אז קודם כל, האם כולם הבינו מה זה פרסונליזציה ולמה זה חשוב נורא? זה התאמה לצרכים האישיים שלך. נכון, זה התאמה של ההצעה השיווקית לצרכים של הצרכן. וברור לכם שאם נעשה את הפרסונליזציה טובה, התגובתיות תהיה מעולה. כי אם יצליחו להגיע אליך בום בדיוק כשאתה צריך משהו, אז אתה תקנה. אתה אין לך שום התנגדות לקנות דבר שאתה צריך עכשיו. אבל איך עושים את זה? כי זה באמת מאוד מורכב. אז מה שהם אומרים שבחברות שעושות את הדבר הזה טוב, הם ממש מקימים... טוב, בוא אני אקצר לכם את התהליך, בסדר? יש פה איזה כמה משקפים. הם מקימים ממש צוותי חמל כאלה, צוותים של אנשים שיושבים כל היום מבוקר עד לילה ועוקבים אחרי סיגנלים של לקוחות. ומסתכלים מה אנשים עושים. ואז הם אומרים ככה, וואלה, זיהינו שכשבן אדם הולך לאתר כזה, עושה את הדבר הזה, אחרי זה סוגר, עושה התנהגות כזאת, ואז פתאום אנחנו רואים שהוא נכנס לגוגל ועושה איזה חיפוש, ואז חוזר לאתר, בום, זה מתי שהוא בדרך כלל קונה. מאיפה אתה מקבל את האינפורמציה? כאילו, מאיפה הם מקבלים? אני לא מקבל. אז הם כאילו יושבים על כל האנליטיקות של כל ה... אני לא יודע, כאילו, הם לא מספרים איך הם עושים את זה בפועל, הם יושבים על כל המאגרי מידע שהם יכולים, אוספים את כל הנתונים, מנסים, אני מניח, לצבוע לקוחות ספציפיים ולעקוב אחריהם באיזושהי דרך. וכאילו, זה ממש מחלקת, הם מתארים את זה כי זה מחלקת מחקר כזאת, שיושבת כל היום, בעיניי זה מדליק לעבוד במקום כזה, כאילו. שאתה כאילו כל היום מין עוקב אחרי אנשים ואומר, וואלה, תראו איזה פאטרן מדליק, בום! ואז הם אומרים, החמל הזה רץ מהר, מזהה את הפאטרן של ה-4-5 דברים האלה, מכין מהר, באותו יום, מכין איזו הצעה שיווקית, ובום, תוך יומיים מוציא לשוק הצעה שיווקית, מוצר חדש, קידום חדש, כאילו, ולכן הם אומרים שהחברות צריכות לייצר את החמל הזה עם יכולת החלטה. זאת אומרת, זה צריך להיות ארגון, גם ארגונים מאוד גדולים הם אומרים, שצוות כזה יכול היום להציע מוצר חדש במחיר חדש, בהצעה שיווקית חדשה, ותוך יום להוציא את זה. ואז הם אומרים, לאט לאט אתה מתחיל לצבור מין דאטאבייס של מלא מלא פאטרנים, של כל פעם, תחשבו, כל יום אתה עולה על 2-3 סיגנלים ונותן להם תגובה, אתה תוך חודש, חודשיים, שלושה,
יש לך מאות או אלפי סיגנלים שמייצרים לך תגובתיות מאוד מאוד טובה, כי אתה כל פעם כאילו עולה על משהו אמיתי, כן? אתה ממש מוצא אותו ובום, נותן לו פתרון. בעיניי, מדהים, באמת. אוקיי. לעיתים זה קורה באיחור בעיקר, זאת אומרת, אחרי שאתה סוגר את הטיסה, הם נזכרים להציע לך טיסה במלון לאותו מקום שכבר סגרת לפני יומיים. וואלה, שזה חבל. איזה חברה עושה את זה, נגיד, כשהוא ציין במלון? אני לא זוכר אם הוא מציין, אבל... אבל יכול להיות שכן. אני יכול להעלות לכם את המאמר פשוט, אם זה מעניין אתכם, כי זה מאמר מאוד מעניין. אה? לא, ביקשתי, רק שתיתן דוגמה. מה, מישהו שעושה את זה? אני יכול לדוגמה. תשלחי לי מייל, אני אסתכל, אני לא מסתיר. ואפשר גם להסיף את זה לבחינה אולי וכל מיני. אפשר בכלל, לא קשור למה. אם כבר מעלים. בצחוק, באנו ללמוד פה, זה לא, זה הכל בסדר. בקיצור, אני חושב שזה, הכיוון הזה הוא... מאוד מדליק. וכאילו יש חברות שעושות את זה, לא יודע. לפני שבוע, אני אספר לכם סיפור, שלדעתי יש שם את הדבר הזה. אני לא יודע, אבל אני חושב. הלכתי לבוקינג, רציתי להזמין מלון בלונדון. נכנסתי, חיפשתי מלון, טק, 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 טק. מצאתי מלון שהיה נראה לי, אופרינג זה. הגעתי כבר ל... בוק כאילו ממש, היה לי כבר את הכרטיס אשראי, הייתי צריך ללחוץ על הכפתור. ממש לפני הלחיצה נזכרתי של וואלה, בהוטלס אני מקבל כל מיני ריוורדס וכאלה. במקביל פתחתי בראוזר בהוטלס והתחלתי לחפש את השם מלון הזה בדיוק באותם תאריכים. איך שאני מחפש את זה, בוקינג מעלה לי הודעה. בואנה ימניאק, תחזור מהר כאילו, יש לך איזה שתי דקות, אחרת אנחנו מייקרים לך, יגנבו לך, זה כל מיני איומים כאלה, זה שפה אגרסיבית. אני לא נכנעתי ללחץ והמשכתי בהוטלס כאמור. אחרי עוד שתי דקות, עוד פעם הוציאו לי כאילו איזה הודעה. נכון, לא, אבל אין לי ספק שהם ידעו שאני עושה את זה, כאילו, זה היה ממש נראה שהם מבינים שאני עכשיו הולך לחפש במקום אחר. ופתאום במסך השלישי שלהם אמר, אנחנו נעשה, אנחנו, איך קוראים לזה, אנחנו, כל הצעה מתחרה שאתה תמצא יותר זולה, אנחנו נשווה אותה. וואלה, כאילו. מה? אז זהו, אז בסוף סגרתי בהוטלס, זה עצבן אותי. אני סגרתי במקום אחר. את רואה? אז זה לא עובד כל הדברים האלה. סתם, בקיצור, יאללה. טוב, בזאת סיימנו את הדברים, ואנחנו הולכים לדבר על נושאים שהם פחות חשובים לכם, אני יודע. אבל... כן, אני לגמרי בזמנים. מהשיעורים שאני יותר ממוקד בהם. בואו רגע נסתכל קודם כל על ה... לפני תאריך ההגשה, בואו נסתכל על השאלה רק שהרלוונטית, שזו שאלה 2 שעליה עוד לא דיברנו. ועד נדבר על תאריך ההגשה, ועד נדבר על הסיפור הזה של המבחן, אני יודע. טוב, יש לכם פה אתר מסחר אלקטרוני כלשהו שאתם יכולים לבחור. אל תבחרו את אמזון, פשוט יש מלא דוגמאות עליו במצגת. ותנסו להעריך איזה משתנה פילוח עושה שימוש כל אתר, בנו את פרופיל הצרכן טיפוסי לפונה החברה. כלומר, אתם לא צריכים בוודאי להשתמש בכל 7 או 8 הקטגוריות שם, כן? בדרך כלל עושים שימוש במשתנה 1, 2, גג. אז תנסו להעריך איזה משתנים אתם רואים שם. מה שאתם יכולים להעריך, כן? מה שאתם לא יכולים להעריך, אתם לא יכולים להעריך. למשל, בדוגמה שנתת לכם עכשיו בבוקינג, אפשר להגיד שיש שם פילוח התנהגותי, כן? כי אין ספק שהם זיהו שאני מתעכב, והם התחילו להגיב לדבר הזה. אז תשתדלו שלא כולם ייתנו את הדוגמה של בוקינג, בסדר? נגיד, אפשר שלא טלס גם. בקיצור, הבנתם את השאלה? שאלה פשוטה. שאלה, הסעיף השני, תבחרו את אחד המוצרים שנמכרים באתר. בהנחה שיש שם מוצרים, אם לא, אז תבחרו מאתר אחר איזה מוצר, ותבחנו את מרכיבי תמיל המוצר, לא השיווק, לא כל הפורפיז, רק את השבעה של המוצר. עכשיו, יכול להיות שתבחרו מוצר שבו אחריות לא רלוונטית. נגיד אם בחרתם סבון באתר של סופרסל, אז כנראה שאחריות זה פחות רלוונטי, ולכן מה אתם עושים? לא כותבים על כל הכבוד, הבנתם את זה.
כן, אז תתייחסו למה שזה רלוונטי, בסדר? ותגידו בגדול על כל אחד מהמרכיבים, ככה באיזו שורה, מה אתם מבינים שהחברה עושה, מתייחסת לזה, לא מתייחסת, נגיד סגנונות שונים שדיברנו, איכות וכל הדברים האלה. עכשיו בואו נדבר רגע על התאריך. היו שמועות שהראשון לשביעי עשוי להיות קצת לחוץ לכם? לשמועות? זה עוד שבוע. אתם בסדר עם הראשון לשביעי? אתם לא בסדר. העבודה היא עד ה-30 ליולי. תתחדשו. מי שרוצה להגיש לפני מוזמן. תאריך ההגשה 30 ביולי. שלא תהיו לחוצים חס וחלילה. אתם יכולים להגיש לפני, מן הסתם לא תקבלו, לא יבדקו לכם לפני מן הסתם, אבל זה העניין, זה הטריק. בסדר? יאללה. אנחנו עוברים לדבר על האירוע הקרוי בחינה. עכשיו, מי שהיה כבר בקורסים שלי יודע, ומי שלא אז... מה? אתה קבעת את התאריך הזה? למה? לעבודה. מה, לא נתתי הגבלה? ארבעה עמודים כתבתי? כן, אפשר חמישה? את שואלת אם אפשר עוד חצי עמוד. אפשר חמישה? לא, חמישה. טוב. עד עמוד גג, חריגה. רק אבל למיטיבי לכת. טוב, אפשר לדבר על האירוע שנקרא בחינה? יש לי 7 דקות. אז ככה, איך אנחנו מדברים על הבחינה? קודם כל פרוטוקול, איך... כללי הטקס. אני מדבר, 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 מסביר, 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 מדבר, מסביר, מדבר, מסביר, שזה כמו תמיד. ואז אתם שואלים, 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 ואני עונה, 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 שזה בסוף, בדרך כלל, אחרי שאני אומר, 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 כבר אין מה לשאול, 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 ולכן זה כללי הטקס, בסדר? אז נתחיל בחלק שלי, ואני מבקש באמת, אני יודע שיום אחד אני אחקור את זה, שכשעולה המילה מבחן, נוצרת אווירת תאוב בקרב הסטודנטים, שנאה תהומית, כעס ותוקפנות נוראים, ולכן אני עומד עוד יותר על זה שתיתנו לי לסיים לדבר, ולא תקפצו ולא אפשר ואולי וזה, זה. בסוף תהיו שאלות. בסוף תקבלו שמה. אני אענה. אז כך, נתחיל מההתחלה. מבחן כללי, נגיד, צפירת הרגעה נקרא לזה. אז כמו שאולי מי שכבר עשה איתי קורסים מכיר, המבחן לא הולך להיות מבחן מכשיל, אני לא הולך לחפש אתכם, לא הולך לקרוא אתכם, לתקוע אתכם, לשאול אתכם על כל הדברים שלא דיברתי, על השקפים שדילגתי, על האותיות הקטנות, על כל הדברים האלה לא אצלי. אני חושב שמעולם לא יצא סטודנט ממבחן שלי ולא אמר, היה מבחן הוגן. זאת אומרת, מבחינתי הוגנות זה חשוב במבחן. אני, כמו שאמרתי לכם כבר בעבר, אני חושב, המבחן בעיניי הוא אירוע מיותר, והציון הממוצע יהיה 88, כי זה כללי המל"ג, זה לא קשור אליי. אבל אני שומר על שני דברים שחשובים לי. א', שהוא יהיה הוגן, שלא תרגישו שהוא לא הוגן, וב', שהוא יהיה מאתגר. כלומר, בעיניי, וזה אני מאמין שלי ב-20 שנה האחרונות, לבוא למבחן ולהרגיש שזלזלו בך וזה מבחן כזה מקושקש, לא מכבד אתכם, ואני לא עושה את זה. ולכן אני כן אנסה לגרום לזה שתחשבו. אני הייתי סטודנט פעם, ואני זוכר שהייתי מגיע למבחנים כאלה של כאילו, אתה שואל את עצמך, מה? כאילו, בשביל זה למדתי, כאילו, זה הרגשה לא נעימה, ואני לא אוהב את זה. בסדר? אז המבחן יהיה מאתגר, לפעמים יש הטוענים שהוא אפילו מעייף. אז אני לא, אז תנוחו לפני, אני לא מבטיח שהוא ירענן אתכם, בסדר? אבל אני יכול להבטיח לכם שיהיה בסדר, זאת אומרת, עוד לא קרה שמישהו נכשל במבחן שלי, או מישהו, לא יודע, בכה במבחן, או כל האירועים כאלה שיש לכם מהסרטים של פעם, לא יקרה. כל יהיה בסדר, תורידו את רמת החרדה לאפס, בסדר? אז זה מבחינת ספירת הרגע, מבחינת התכלס. המבחן כאמור עוסק, החומר למבחן, זה 5 המצגות, אפס לא, כאילו זה שעשינו בהתחלה של חזרה על שיווק, לא. וגם ב5 המצגות, רק את השקפים עליהם דיברנו. אפס לא צריך. וגם ב5 המצגות, רק את השקפים עליהם דיברתי בשיעור. איך נדע מה דיברת? זה מוקלט, יש סרטונים.
למשל, האם נדבר על מרכיב תמהיל השיווק שנקרא הפצה? לא, לא דיברנו על זה היום, דילגתי על זה, ולכן זה לא יהיה בבחינה. אז איך ידעת השבוע שעבר שהגשת את הבחינה על מה תספיק לדבר? קסם, זה הקסם שלי. ידעתי, גיליתי, מה אני אדבר היום וככה זה, בסדר? אז מבחינה הזאת אני חושב שזה מאוד הגון, על דברים שדיברנו יותר אני אבחן יותר, על דברים שדיברנו פחות אני אבחן פחות, כאילו זה מין משהו הגון כזה נראה לי, שנראה לי לא לעניין להתחיל לחפש אתכם בכמה, נגיד, כמה אחוזים מחליפים את קניית המכשירי חשמל שלהם למותג אחר. כל הכבוד, זה אתם יודעים, אבל על זה אני לא אבחן, unfortunately, כן? כי אנחנו לא בכיתה ג' טוב. יאללה, אז זה מבחינת זה, שלושה חלקים למבחן. טוב, כאילו זה כתוב לכם פה, אבל אם תרצו אז אני ממש אעבור על זה. זה נקודה חשובה, מאמרים, אתם בטח לא צריכים ללכת ללמוד עכשיו מאמרים וזה וזה וזה, אבל אם היו מאמרים למשל בשיעור הקודם שדיברנו עליהם ולהם עשיתם עבודה וזה וזה, אתם צריכים לדעת מה שדיברנו בכיתה על המאמרים האלה, בסדר? לא מעבר לזה. מה זה לא מודעות? לא. עכשיו, העבודה שלך. עכשיו. לא, לא הייתי שיעור שם. מה לעשות? תראה את הסרט. לא הייתי, בסדר, הכל בסדר. זה מאוד מדליק שיש סרט. טוב, העבודה מתחלקת לשאלת חובה, אמריקאיות ומושגים. שאלת חובה. שאלת חובה, איזה שאלות יהיו? קודם כל יהיה איזה אירוע, ועליו שאלות, כמו שאתם רואים, עם כאלה קווים. כלומר, אתם מוגבלים בכתיבה, מה שאומר שאי אפשר לחפור. לרוב במבחן זה גם פחות בעייתי, בעבודה אפשר לחפור הרי בלי סוף. במבחן שיש לכם זמן מוגבל, אתם גם לא רוצים לחפור, וגם הם בראש אין לכם מלא איך לחפור, אז תהיו ממוקדים, כן? אנחנו מבקשים מיקוד, וזה נראה לי במבחן דווקא יעשה לכם טוב. מה? כן, אני גם חושב. עכשיו יכול להיות שהיא אפילו תהיה, כן? לא על האירוע הזה, אבל נגיד על אירוע אחר. כאילו מה שאני רוצה לומר, כל שאלה שהופיעה בעבודה יכולה להיות דוגמה מצוינת לסעיפים בשאלה הזאת. זה בדרך כלל איזה אתר שאני מספר לכם עליו, אולי שם סקרין קפצ'ר, ואז שואל עליו איזה ארבע שאלות. בסדר, ארבעה סעיפים לדעתי או משהו כזה, אולי חמישה, משהו כזה. זה החלק העיקרי של המבחן, כן? לדעתי שעה, לפחות הם צריכים לעבוד על החלק הזה. ופה תידרש חשיבה ותידרש הבנה ואתם צריכים להבין מה אנחנו דיברנו פה, כאילו מי שהיה פה ודיבר והשתף וזה, לא צריכה להיות לו בעיה בכלל. מי שלא, שיראה את הסרטים, לא יודע מה להגיד לכם. אני חושב שאם מישהו לא היה ולא מתכונן לבחינה ועדיין יקבל ציון גבוה, זה תקלה שלי, עשיתי מבחן רע. בסדר? אני חושב שמטרת המבחן הוא להבחין בין אנשים שמבינים לאנשים שלא מבינים. זה בגדול שאני בא לכתוב מבחן, זה הפילוסופיה המנחה אותי, בסדר? חלק שני, שאלות אמריקאיות. אני שונא את זה. זה לבקשת הקהל במהלך הזה, אמריקאי. אז שמתי איזה ארבע שאלות אמריקאיות, זה באמת מתנה, ראו את זה כמתנה לחג. זה שאלות פשוטות מאוד, שבעיניי זה באמת לא אמור להיות אפילו מאתגר. והחלק האחרון שאותו אתם גם מכירים מהעבודות, זה חלק של מושגים. יש לכם חמישה מתוך שישה, כלומר אם יש איזה מושג שוואלה אתם באיזה בלאקאוט אז דלגו עליו. אל תעשו שישה ושהוא יבחר, בסדר? כי אז הוא יבחר את החמישה הראשונים, אז תבחרו את החמישה שאתם בסדר איתם. מה אתם צריכים לעשות? אני חושב שהיה לכם עבודה, כן? בעבודה היה, אבל אז אותו דבר. מה? אז אותו דבר גם פה. אז דבר ראשון, הגדרה של שורה 2, הגדרה של איך אתם מבינים את המושג הזה, לא הגדרה מילונית, אתם לא צריכים לזכור שום דבר. ואחרי זה, זה דוגמה של שורה 2, של איך אפשר, כאילו, זה דוגמה שמדגימה את המושג, כן? דיברנו על זה כשעשינו את העבודה, אז אני רואה, אני לא חושב שצריך לחזור על זה. אבל למשל, CPC, מודל לתמחור פרסומות, אני לא יודע אם למדנו את זה בכלל, דיברנו על CPC. CPC, שלא יופיע, עם חוק CPC, הוא מלחיץ. טוב, אז אני אמחוק. אז CPM, סתם. נכון, היה במצגת שלה שהעליתי לכם.
מצגת המעולה. האמת שזה נקודה טובה לומר, שכל ההרצאות של הסטודנטים והאורחים וזה, למרות שהן היו הרצאות באמת מדהימות בעיניי, הן לא לבחינה. לצערי הרב, הייתי מאוד רוצה לבחון עליהן, אבל אני לא יכול, זה לא הוגן, ואני הוגן כאמור, אז אני לא בוחן עליהן. בסדר, אז כל הדברים האלה הם גם לא בסרטים ולא זה, אז כאילו אי אפשר לבחון עליהם, אז הם לא בבחינה. בסדר, גם לא הרצאה של איריס והרצאה של טל, כאילו גם חיצוניים שהיו, זה לא בבחינה. עכשיו שאלות, ואז דברי הסיום שלי ופרידה לסוף שבוע וחגיגות סיום תואר וכל הדברים. אפשר להביא אגב את העוגה עכשיו. כן, שאלות, נכון זה היה ברור? האמת שהייתם באמת אחת הכיתות, הכיתות, האנגייג'מנט שלכם שהיה באמת, היה בין מרגש למלהיב, באמת, עוד לא קרה הסמסטר שכל שיעור היה מישהו שרצה לדבר. לא, וזה היה ממש כיף ובעיניי תרומה אדירה לתוכן של הקורס. אז אני באמת מאוד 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 מודה לכם על השיתוף פעולה הזה, זה היה מדהים בעיניי. ואני מקווה שהצלחתי גם לעניין אתכם, ולמי שסיים שנה הבאה נלחץ ידיים על הפודיום, ולמי שלא סיים נתראה בקמפוס, בשמחות. יאללה, סוף שבוע נעים. המדיה.